חברים, ראיתם את השטויות ששמו באלון? כל השילוט הזה חורף חם! הגזימו! חורף וחם לא הולך ביחד! לא הולך! אתם יודעים מה? אני אצלם לכם שנייה את זה. שנייה. הנה, יש לך פה אחד. שנייה. תראו את זה. בארץ אין חורף, יש קיץ בקיץ, ועכשיו זה קיץ רוסי, ברוסיה, בקיץ יותר קר מפה עכשיו. קבל עוד אחד. תשמע, אתה יודע מה? תעצור. לעצור? תעצור. חבר'ה, בוא נראה להם מה זה. בוא נראה להם.